אהלן. בחלק הקודם אנחנו הצגנו בעצם מה זה ביטויים רגולריים, אנחנו קצת ראינו איך הם נראים באופן מאוד מאוד בסיסי. מה שנעשה בחלק הזה זה נציג בעצם איך נראה חיפוש. בעצם דיברנו על מה זה ביטוי רגולרי, עכשיו נדבר כאילו איך הקשר בין ביטוי רגולרי לטקסט ונדבר על כל מיני מאפיינים שלו. בואו נתחיל. אוקיי, אז בואו כדי להבין קצת על מה אנחנו מדברים, ניקח איזושהי דוגמה ונסתכל על הביטוי הרגולרי A עד Z פלוס. אני מזכיר לכם על מה מדובר פה. בעצם מדובר פה על רצף של אותיות. A עד Z זה אומר איזושהי אות בטווח A עד Z, זה די אינטואיטיבי, זה כולל את A וכולל את Z, ופלוס אומר פעם אחת או יותר. כלומר, הדבר הזה כולל כל רצף של אותיות, החל מאות בודדת עד פוטנציה עד אינסוף אותיות. עכשיו בואו נסתכל על דוגמה של טקסט, שעליו אנחנו רוצים לראות אם הביטוי הזה מתאים או לא. נסתכל על דוגמה על המשפט באנגלית, now is the time. אוקיי, אז בואו נסתכל על הביטוי הזה שראינו ועל הטקסט הזה, וננסה לראות איך אפשר להפעיל את הביטוי על הטקסט. אז יש בעצם שתי דרכים שבהם אפשר להפעיל את הביטוי על הטקסט. דרך אחת זה להפעיל את הביטוי על כל הטקסט. כלומר, לבדוק האם כל הביטוי הזה מתאים, האם כל הטקסט, now is the time, מתחילתו עד סופו, מתאים לביטוי הזה. כלומר, האם הוא כולו רצף של אותיות קטנות, וזהו. אז כמובן שהתשובה לשאלה הזאת היא לא. בעצם אם בודקים על הביטוי הזה, על הטקסט הזה מתחילתו עד סופו, האם הוא מתאים לביטוי, התשובה היא שלילית. למה? כי הטקסט הזה בין היתר מכיל דברים שהם אינם אותיות קטנות, כמו למשל הרווח הזה פה, או הרווח הזה פה, או גם האות הגדולה N בהתחלה. כל הדברים האלה הם לא מתאימים לתבנית של אות קטנה, ולכן הביטוי הזה לא מתאים לכל הטקסט. דרך נוספת, והרבה מקרים אפילו עוד יותר שימושית, היא להריץ את החיפוש סדרתי על הטקסט. מה הכוונה? אנחנו רוצים להתחיל להסתכל על הטקסט ולהתחיל לעבור עליו ברצף ולחפש תתי מחרוזות שכן מתאימים לביטוי הזה. כאן התשובה היא אחרת. בעצם אם ננסה לבדוק את זה, אנחנו נמצא שבעצם יש לנו פה תתי ביטויים שמתאימים לביטוי הזה, נגיד OW פה. אם אנחנו נריץ את הביטוי הזה ברצף על המחרוזת, אז אנחנו נראה שיש לנו עוד כמה מופעים של הביטוי הזה. יש לנו את is פה, ואת the, ואת time. אז בעצם זה הסוג השני, כאמור, מה הוא עושה? הוא לוקח את הטקסט ומתחיל לעבור עליו ולחפש תתי מחרוזות שמתאימים לביטוי. כשנגיע לסוף המחרוזת, נגיע לנקודה הזאת וננסה לעשות חיפוש נוסף, אז אנחנו ניכשל, כי בעצם לא נשארו עוד מופעים של הביטוי הזה. אוקיי, אז בואו נסתכל עוד איזושהי דוגמה קטנה. אנחנו רוצים לחפש, עוד פעם לצוד איזשהו ארנב, ועכשיו אנחנו רוצים לחפש את כל המחרוזות שבהם הסוף של המילה היא המילה rabbit, כלומר דברים כמו my rabbit ו-his rabbit או סתם rabbit. ואנחנו מרשים לכל מילה, לכל אחת מהאותיות, חוץ מהאחרונה, להיות אות גדולה. כלומר, שימו לב שיש לנו פה יש לנו את my rabbit עם R גדולה, פה יש לנו את his rabbit כאשר האותיות האלה גדולות וכו'. אז מה היה הפתרון? מה היה הביטוי רגולרי שיתאים לכל אחד מהביטויים האלה? אתם מוזמנים לעצור לרגע ולחשוב. וכאן התשובה היא הביטוי הזה. אז בואו נראה מה יש לנו פה. ממה שנתחיל זה נתחיל בעצם מההתחלה של הביטוי, שאמרנו שזה איזשהו רצף של אותיות שאחריו צריך להגיע rabbit. אז איזשהו רצף של אותיות זה הדבר הזה. A עד Z גדול ו-A עד Z קטן, כלומר אות גדולה או אות קטנה. כוכבית, אני מזכיר לכם שזה 0 פעמים או יותר. כלומר, אנחנו רוצים איזשהו רצף של אותיות החל מגודל 0 עד גודל בפוטנציה אינסוף. ואחרי זה תופיע לנו המילה rabbit. אבל איך אנחנו אומרים לביטוי שאנחנו רוצים אות גדולה או אות קטנה? אנחנו בעצם, במקום לרשום את כל אחת מהאותיות, אנחנו נרשום סוגריים מרובעים, ובפנים נרשום את האות הגדולה והאות הקטנה. למשל, יהיה לנו במקום R סתם, יהיה לנו סוגריים מרובעים עם R גדולה ו-R קטנה, אחרי זה A גדולה ו-A קטנה, אחרי זה B ועוד B ועוד I, ובסוף יהיה לנו את T לבד, כי T אמרנו שאנחנו לא מסכימים שהיא תהיה אות גדולה, אלא היא תהיה רק אות קטנה. אז זה בעצם הביטוי שמתאים לתרגיל הזה. אוקיי, אני רוצה להגיד עכשיו עוד משהו מעניין על ביטויים רגולריים, והוא שבביטויים רגולריים ניתן לבנות בצורה רקורסיבית. מה הכוונה? יש בעצם שתי דרכים שאפשר להרכיב ביטויים פשוטים, ליצור ביטוי יותר מורכב.
דרך אחת זה להשתמש בסימן הזה שקוראים לו פייפ, או הקו האנכי, שהוא מפריד בעצם בין שני ביטויים, ואומר לנו שאנחנו רוצים או את הביטוי שמשמאלו או הביטוי שמימינו. למשל, אם נסתכל על הביטוי הזה, ABC פייפ XYZ, זה אומר אני רוצה לחפש או את המחוזת ABC או את המחוזת XYZ. פשוט. דרך שנייה להרכיב שני ביטויים אחד על השני, זה הדרך שכבר בעצם ראינו אותה, בלי בעצם לדבר על זה. אם אנחנו שמים ביטוי אחד ומיד אחריו את הביטוי השני, מה שאנחנו מקבלים זה ביטוי אחד שמחפש את הרצף של שני הביטויים אחד אחרי השני. למשל, אם נסתכל על הביטוי a עד z גדול a עד z קטן פלוס ואחריו 0 עד 9, זה בעצם מחפש רצף של אותיות ואחריהם איזשהו מספר, אז זה בעצם יחפש את המחוזת שמכילה קודם את האותיות ואחרי זה המספר. מה שאנחנו מקבלים פה זה בעצם דרך לקחת, הדבר הזה זה רק דוגמה, כי בעצם מה שאנחנו מקבלים זה דרך לקחת ביטוי א' וביטוי ב' ולשים אותם אחד אחרי השני כדי לקבל ביטוי ארוך יותר ומורכב יותר. אוקיי, אז בעצם שני הדרכים האלה להרכיב ביטויים אחד אחרי השני, או פשוט לשרשר אותם או לשים ביניהם קו אנכי, יכולים אפשר לעשות בהם שימוש בצורה רקורסיבית. כלומר, אפשר להגדיר ביטוי x ואחריו ביטוי y ואחריו ביטוי z, ואז את כל זה לשים פה o ולשים ביטוי נוסף, w וכולי. בעצם אז אפשר לבנות אותם אחד אחרי השני. אז איך עושים, איזה אופרטור עוד שימושי צריך כדי לעשות את זה רקורסיבי? צריך את אופרטור הסוגריים. אופרטור הסוגריים מאפשר לנו לבנות דברים, בעצם לאחד ביחד דברים שאנחנו רוצים שיהיו חלק מאותו ביטוי. מה הכוונה? אם אנחנו רוצים לחפש את ביטוי א' או ביטוי ב' ואחריו את ביטוי ג', אז אפשר לעשות את זה בצורה הבאה. נשים את A או B בתוך סוגריים עגולים, ואחריהם את האות C, וזה בעצם בנייה רקורסיבית של הביטוי א' או הביטוי ב', ואחריהם הביטוי ג'. עכשיו שימו לב שאני משתמש פה באותיות A, B ו-C, וגם זה מה שהשתמשתי בדוגמאות, אבל A, B ו-C הם יכולים להיות ביטויים שלמים. כלומר, אפשר להסתכל על זה כאיזשהו סימבול שמייצג ביטוי שלם, ואז הוא נבנה כאן בצורה רקורסיבית. עכשיו אני רוצה להציג כמה קיצורי דרך שיש בביטויים רגולריים. הדברים האלה הם לא דברים שאי אפשר לעשות בצורה אחרת, הם דברים שסתם קצת מקצרים ולפעמים עוזרים להפוך את הביטוי ליותר קריא. אז בעצם את האופרטור נקודה אנחנו כבר פגשנו. נקודה זה אומר כל תו שלא יהיה בשפה. אבל עכשיו אנחנו נכיר דברים אחרים מעניינים, כמו למשל backslash d. backslash d זה קיצור של דיג'יט, זה בעצם הביטוי 0 עד 9. בעצם את הביטוי 0 עד 9 נתקלנו בו כבר כמה פעמים במהלך השיעור הזה, וזה ביטוי די שימושי. אז בעצם כל פעם שאנחנו רוצים לכתוב 0 עד 9, אנחנו יכולים להחליף את זה ב-backslash d. מה שנחמד שיש פה זה גם backslash d גדול, שזה המשלים של d. כלומר, כל הדברים שהם לא backslash d, או במילים אחרות, 0 עד 9 עם כובע לפניו. כלומר, זה יהיה כל התווים שיש במחשב שלנו, חוץ מהספרות 0 עד 9. עוד אופרטור שימושי זה backslash s, שהוא מחפש תווים שהם רווחים, או בעצם בגדול מפרידים בין שתי מילים. זה למשל רווח, או טאב, או ירידת שורה, או עוד כל מיני דברים אחרים שמשמשים לאותה מטרה. אז כמו שאלנו את backslash d קטן ו-backslash d גדול שהיה בעצם המשלים של d הקטן, אז גם כאן יש לנו את s הקטן ואת s הגדול, כאשר s הגדול משלים את ה-s הקטן, זה בעצם כל תו שהוא לא תו של אות. כלומר, כובע ואחריו backslash s. הדבר האחרון שאני רוצה להציג זה את backslash w, שזה גם כן קיצור די שימושי. backslash w זה איזשהו תו של אות. כלומר, משהו שהוא אות קטנה, או אות גדולה, או מספר, או ספרה, סליחה, או underscore. זה בעצם התווים שהוגדרו בקטגוריה של תווים שהם חלק ממילה, ובעצם כשאנחנו עושים backslash w, זה כמו לעשות את הביטוי הזה. וכמו שיש לנו w קטן, אז גם יש לנו w גדול, ושזה בעצם ההפך מ-backslash w קטן. עכשיו, דבר אחרון שאני רוצה שתשימו לב אליו פה, זה שלגבי רווחים,
וזו נקודה שאני עוד אחזור עליה קצת בהמשך, אבל תשימו לב שבבקסלש s יש לנו גם את התו רווח. מה הכוונה פה בתו רווח? התו רווח הוא תו לכל דבר בביטויים רגולריים. כלומר, אם אנחנו לא יכולים לכתוב סתם רווחים בתוך הביטוי שלנו כדי שהביטוי יהיה אולי יותר קריא, כי ברגע שאנחנו עושים רווח, אנחנו מתכוונים ספציפית לתו רווח. ולכן כדאי לזכור את זה, זה פוטנציאל מאוד גדול לבאגים ולאי הבנות סתם לתקוע רווחים במקומות שהם לא אמורים להיות. אוקיי, בואו נסתכל על עוד דוגמה. עוד פעם ננסה לצוג לנו איזשהו ארנב, והפעם אנחנו מנסים לחפש את כל הביטויים שהם או 1 או 1 rabbit, או x rabbits, כאשר x הוא איזשהו מספר. עכשיו לדוגמה אנחנו מחפשים את הביטויים כמו 1 rabbit, או 256 rabbits וכו'. אז קחו רגע לחשוב על איך הייתם מנסים לכתוב ביטוי שתופס את הדברים האלה. ועכשיו בואו נסתכל על התשובה. אז התשובה היא כזאת. אנחנו בעצם, יש לנו שתי אפשרויות פה שאנחנו רוצים לתמוך בהן. או ארנב אחד, ואו הרבה ארנבים. אז כדי לעשות או, אז ראינו שאנחנו יכולים להשתמש באופרטור הזה, האופרטור של הקו האנכי, שהוא מאפשר לנו להפריד בין שתי אופציות. אז מצד שמאל אנחנו רוצים או one rabbit כהמילה one, או הספרה אחד. אז בגלל שגם פה יש לנו שתי אפשרויות, אנחנו נשים אותם ואנחנו נשתמש בסוגריים כדי לבנות את הביטוי הרקורסיבי. אז יש לנו 1 או 1 בתוך סוגריים, כלומר זה אומר שאני מחפש או את זה או את זה, ועכשיו נמשיך הלאה. ואחרי זה המילה rabbit, רווח, כאמור, ואחרי זה המילה rabbit. אז זה צד אחד שאמרנו שאנחנו רוצים. דבר שני שאנחנו רוצים זה איזשהו רצף של ספרות, כלומר איזשהו מספר, שזה בעצם איזשהו רצף של ספרות, ואחרי זה המילה rabbits. למשל \d+, ואחרי זה rabbits. \d אני מזכיר לכם שזה כמו 0 עד 9, כלומר אנחנו מחפשים פה איזשהו רצף של ספרות בגודל 1 ומעלה, זה הפלוס הזה, שזה יחזיר לנו מספר. עכשיו שימו לב לבאג קטן שיש בביטוי הזה, שזה גם \d+, גם ייתן לנו דברים כמו 1 rabbits או 0 rabbits. שזה יכול להיות, כאילו זה לא הוגדר לנו במטרה של התרגיל כמשהו שאנחנו לא אמורים לתמוך בו, אבל זה כן חשוב לשים לב לדברים האלה, כי זה פוטנציאל לבעיות. אוקיי. עכשיו אני רוצה להציג איזושהי קטגוריה של קיצורי דרך כאלה, שקצת מזכירה את מה שראינו לפני כמה שקפים, אבל היא גם שונה בצורה די מהותית. אני מזכיר לכם שלפני כמה שקפים אנחנו ראינו דברים כמו \w \d \w, שהם היו קיצורי דרך, בעצם היו שקולים ל-0 עד 9 או ל-a עד z קטן גדול, ו-0 עד 9 ואנדרסקור וכולי. והדברים האלה אמרנו שהם בעצם דרך לרשום את זה בצורה קצת יותר קצרה, קצת יותר קריאה, אבל הם לא משנים מהותית את הביטוי שלנו. מה שאנחנו נסתכל עליו עכשיו זה משהו שהוא בעצם בצורה די מהותית שונה ממה שראינו עד עכשיו, וזה מסמני גבולות. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו מסמנים מקום ספציפי ולא תו ספציפי. אז בואו נסתכל על איזושהי דוגמה. נניח שאנחנו רוצים לכתוב איזשהו ביטוי שמחפש ספרה, 0 עד 9, אבל מחפש אותה רק בתחילת המחרוזת. כלומר, אנחנו לא רוצים לתפוס דברים כמו A9, או בלה 15. אנחנו רוצים למצוא רק דברים שמתחילים בספרה. למשל 5, hello. אז איך נעשה את זה? איך נגיד לו שאנחנו רק רוצים שהתו הראשון יהיה ספרה, אבל לא אכפת לנו מה בא אחרי זה. אז הדרך לעשות את זה, זה באמצעות האופרטור כובע. מה עושה האופרטור כובע? בעצם אתם כבר מכירים את האופרטור כובע מהקשר אחר. אנחנו ראינו בעצם שאת האופרטור כובע שראינו דברים כאלה, זה אמרנו שכובע ואחריו 0 עד 9 אומר כל דבר שהוא לא 0 עד 9. עכשיו האופרטור כובע מקבל משמעות אחרת. הוא מקבל את המשמעות של תחילת המחרוזת. בעצם כשאנחנו עושים את הביטוי הזה, כובע ואחריו \d, \d אני מזכיר לכם שזה דיג'יט או ספרה, אנחנו אומרים לו, תחפש את מה שבא אחרי זה, רק אם הוא בא בתחילת המשפט.
תחילת המחוזת. באותו אופן אנחנו יכולים להגיד לו, תחפש דברים שהם רק בסוף המחוזת, כמו למשל דולר, בעזרת האופרטור דולר. אז בעצם אם נעשה את הביטוי הבא, ב-d, כובע, ב-d דולר, זה אומר שאני רוצה לחפש רק דברים שהם בדיוק ספרה אחת. בעצם את המחוזות 0, 1, 2, ככה 9. אז זה כובע ודולר. שני הקיצורי דרך הבאים הם טיפה יותר מורכבים. הם בעצם מסמנים גבול בין מילה ללא מילה. מה הכוונה? הם מחפשים מקום שמצד ימין שלו יש אות ומצד שני שלו אין אות. או להפך, מצד ימין שלו יש אות ומצד שמאל שלו אין אות. אז בואו נסתכל על איזושהי דוגמה. נניח שאנחנו רוצים לעבור על מסמך מסוים ולחפש רק את המילה rabbit כשהיא מופיעה ביחיד. כלומר rabbit אבל לא rabbits ולא עוד כל מיני דברים שמתווספים ל-rabbit לפניו או אחריו. אז הביטוי שאנחנו נבנה לזה זה המילה rabbit, כלומר אותה אנחנו מחפשים, ולפניה ואחריה ב\b. זה אומר שהמילה rabbit צריכה להיות מופרדת, לא יכול להיות שיש אחריה או לפניה עוד תווים של מילה. אז בואו נסתכל על דוגמה. מה יקרה שאנחנו נפעיל אותה על some rabbits play in the yard? שימו לב שיש לנו פה rabbits ברבים. אוקיי, אז התוצאה של החיפוש בעצם של הביטוי הזה על המחוז הזאת תהיה כישלון. למה בעצם? המילה rabbit אכן מופיעה לנו פה בתוך המחוזת הזאת. המילה מופיעה פה. לפני האות R אכן יש גבול בין מילה ללא מילה. יש פה במקום הזה, מימינו יש את האות R, ומשמאלו יש רווח. אבל אחרי האות T אין לנו ב\b. הדבר הזה לא נתפס. מה הכוונה? כי אחרי האות T נמצא מיקום שלא מפריד בין תו של אות לבין לא תו של אות, אלא יש פה מיקום שגם מימינו וגם משמאלו יש אותיות. ולכן הדבר הזה ייכשל. אז בואו נדבר על זה בצורה קצת יותר מעמיקה. בניגוד לדברים שראינו עד עכשיו, שחיפשו תמיד איזשהו תו, ורק הגדירו דרכים שונות להגדיר את התו הזה, עכשיו אנחנו מחפשים מיקום. כלומר, מיקום זה נקודה שעומדת בין שני תווים. למשל, ב\b זה מחפש את המיקום שמימינו יש תו, תו של אות, ומשמאלו אין תו של אות. או להפך, משמאלו יש תו של אות ומימינו אין תו של אות. אז בואו נסתכל על איזושהי דוגמה שתעזור לנו להבין קצת את הצורך בדבר הזה. למה בעצם לא נשתמש ברווח ואחריו rabbit ובסוף עוד רווח במקום ב\b? מה בעצם זה נותן לנו? אני אתן לכם שתי דוגמאות שמסבירות איפה היתרון של ב\b. סליחה. נקודה אחת שבה ב\b עדיף זה אם המחוזת מופיעה לנו בתחילת או בסוף המשפט. למשל, אנחנו מסתכלים על הביטוי I saw a rabbit, הביטוי הזה לא מכיל רווח בסופו, ולכן לחפש רווח, rabbit, רווח, לא יעבוד פה. אנחנו בעצם לא נתפוס את זה כי אין פה רווח, ולכן החיפוש ייכשל. מצד שני, ב\b כן יעזור, כי פה יש רווח בין אות שנמצאת משמאל, לבין משהו שהוא לא אות, ולענייננו סוף משפט הוא גם כן לא אות, ולכן כאן רק הדבר הזה יעבוד. דוגמה שנייה, זה אם אנחנו רוצים לחפש את זה בצורה סדרתית ולמצוא שני ארנבים רצופים. בעצם מה הבעיה פה? הבעיה היא שיש לנו פעמיים את המילה rabbit, ויש באמת רווח לפניהם, אבל הרווח הזה יתפס בפעם הראשונה ולכן הוא לא יהיה זמין לפעם השנייה. בעצם שימו לב, יש לנו בעצם רווח יחיד בין שתי המילים האלה. אז אם נחפש את הביטוי הזה, אז מה שיתפס זה ה-rabbit הראשון עם הרווח לפניו ואחריו, ואז אנחנו נתחיל לחפש החל מפה, החל מה-rabbit השני, אבל ולא יהיה שם רווח, ולכן הביטוי הזה לא יעבוד. בניגוד לכך, הביטוי עם ב\b כן יעבוד. פה יש לנו את המילה rabbit, שלפניה ואחריה יש מיקום שמציין אות של מילה מצד אחד ולא אות של מילה מצד שני, וגם כאן יש לנו את זה. לכן ה-b יעבוד. אני מקווה שזה נתן לכם קצת אינטואיציה לאיפה אפשר להשתמש ב-boundary matchers האלה, במחפשי הגבולות האלה.
ואנחנו נראה עוד כמה דוגמאות שקצת רלוונטיות לזה בהמשך.